פרק ה. ותשלם כל המלאכה אשר עשה שלמה לבית אדוני, ויבא שלמה את קודשי דוד אביו, ואת הכסף ואת הזהב, ואת כל הכלים, נתן באוצרות בית האלוהים. אז יקהל שלמה את זקני ישראל, ואת כל ראשי המטות, נשיאי האבות לבני ישראל, אל ירושלים, להעלות את ארון ברית אדוני מעיר דוד היא ציון. ויקהלו אל המלך כל איש ישראל בחג הוא החודש השביעי. ויבואו כל זקני ישראל ויישאו הלוויים את הארון. ויעלו את הארון ואת אוהל מועד ואת כל כלי הקודש אשר באוהל העלו אותם הכהנים הלוויים. והמלך שלמה וכל עדת ישראל הנועדים עליו לפני הארון מזבחים צאן ובקר אשר לא יספרו ולא יימנו מרוב. ויביאו הכהנים את ארון ברית אדוני אל מקומו, אל דביר הבית, אל קודש הקודשים, אל תחת כנפי הקרובים. ויהיו הקרובים פורסים כנפיים על מקום הארון, ויחסו הקרובים על הארון ועל בדיו מלמעלה. ויעריכו הבדים ויראו ראשי הבדים מן הארון על פני הדביר, ולא יראו החוצה. ויהי שם עד היום הזה. אין בארון רק שני הלוחות אשר נתן משה בחורב, אשר קראת אדוני עם בני ישראל בצאתם ממצרים. ויהי בצאת הכהנים מן הקודש, כי כל הכהנים הנמצאים התקדשו, אין לשמור למחלקות. והלוויים המשוררים לכולם, לאסף, להמן, לדותון ולבניהם ולאחיהם, מלובשים בוץ במצלתיים ובנבלים וכינורות, עומדים מזרח למזבח, ועמהם כהנים למאה ועשרים, מחצרים בחצוצרות. ויהי כאחד למחצרים ולמשוררים, להשמיע כל אחד, להלל ולהודות לאדוני, וכהרים כל בחצוצרות ובמצלתיים, ובכלי השיר, ובהלל לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. והבית מלא ענן בית אדוני. ולא יאכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן, כי מלא כבוד אדוני את בית האלוהים.